הישג פשוט נפלא לתושבי בני ברק. אני שמח שהלחץ האדיר והבלתי מתפשר שאני הפעלתי פשוט הצליח. ומהיום יש קו תחבורה ציבורית לחוף הים הקרוב לבני ברק בתל אביב. זה היה עוול, רשות, לגזול את זה מתושבי בני ברק, ואני שמח שהעוול הזה תוקן. אני רוצה להודות לשרת התחבורה מירי רגב על ההתייצבות לצד תושבי בני ברק ועל הסיוע בעניין הזה. תושבות ותושבי בני ברק היקרים, ולך יעקב וידר, על העשייה הבלתי פוסקת שלך למען תושבי ותושבות בני ברק. שמעתי כאן את הסוגיות שהעלית, אין ספק שתושבי בני ברק הם תלויי תחבורה ציבורית. הכנסתי לפה את המנכ״ל, לא יכול להיות שהופסקו האוטובוסים שיקחו משפחות, אמהות וילדים, לחופים הנפרדים בקיץ. אנחנו יודעים שאנשים גרים בדירות צפופות, חם נורא, והם צריכים לצאת לאוויר וליהנות מהים. ולכן אנחנו נאפשר תחבורה ציבורית אל חופי הים המופרדים, להורים, למשפחות ולילדים, וגם את זה הנחיתי מיד את המנכ״ל שלי. מספרו של הקו יהיה 850 של חברת אפיקים, והוא יופעל במשך כל היום וכל השבוע. אני רוצה לאחל לכל מי שיוצא היום לחופשה, חופשה נעימה, תהנו, תחליפו כוח, ובעיקר תשמרו על עצמכם. כמו תמיד, אני לשירותכם בטלפון האישי, במייל, ברשתות החברתיות. אל תהססו לפנות, אני אשתדל כמו תמיד לסייע.